היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים. היום אני שמח מאוד להכין מרק שועית חם, טעים, עשיר, מתכון של רעות ויגו. בואו מיד נצא לדרך. אוקיי, אז לתוך סיר גדול אני שופך מעט שמן, 2-3 כפות, מדליק את הלהבה ומלעיט את השמן. הלהבה גבוהה. אחר שהשמן יתחמם, אני מוסיף אליו שני בצלים גדולים שקצצתי אותם, ואני מעדה אותם מעט. אחר שהדעתי את הבצל, אני מוסיף כ-7-8 שיני שום שקצצתי אותו, קילפתי כמובן וקצצתי אותו. מערבב. ברגע שריח השום מגיע לאפי, אני אמשיך הלאה. הנה הגיע. תוך כדי ערבור אני מוסיף, יש לי כאן שני תפוחי אדמה גדולים ושלושה גזרים שקילפתי וקצצתי לקוביות, אני מוסיף אותם. נתן לזה להתאגן ככה כשתי דקות. כעת אני מוסיף שתי קופסאות של שועית לבנה ברוטב עגבניות. זה היתרון של המרק הזה, שאנחנו לא צריכים להשרות שועית ולא לבשל אותה, אלא משתמשים בשועית מוכנה. אני מוסיף 4 ליטר של מים רותחים. תכף אני אוסיף עוד. מוסיף גם 2 כפות של אבקת מרק עוף, כפות גדושות, ו2 כפות של אבקת מרק בצל, גם גדושות. נרבוב. פלפל שחור הכנתי לי, אני מוסיף כחצי כפית פלפל שחור, זה עניין של טעם, ואני מביא את הכל לרתיחה תוך כדי ערבור. אוקיי, המרק רותח, וכעת אני מוסיף קופסה אחת קטנה של רסק עגבניות. מערבב. תראו, אני לא הוספתי עוד מים, כלומר יש לי פה רק 2 ליטר. אני אראה תוך כדי הבישול, כי אני רוצה שהמרק יהיה סמיך, אני לא רוצה שהוא יהיה דליל. במתכון של רעות זה 4 ליטר, לא יודע, תראו, המרקם פה הוא די סמיך וכזה אני רוצה. אם הוא יהיה סמיך מדי אני אוסיף בהמשך, אבל כרגע החלטתי להסתפק ב2 ליטר מים. אני מוריד את הלהבה ללהבה נמוכה ומבשל עוד 1.25 שעות. כאמור, אם יהיה צורך, אני אוסיף מים, אם אני אראה שזה מסמיך מדי.